מאות אנשים הגיעו ביום ראשון להפגין נגד הטבח המתרחש בסוריה. מפגינות ומפגינים יצרו שרשרת אנושית בין שגרירות ארצות הברית לבין שגרירות רוסיה, כאות לסולידריות עם העם הסורי ותושבי העיר חלב. אמנם ההפגנה הייתה שקטה יחסית, אך השלטים שהחזיקו המפגינות והמפגינים זעקו זעקה ברורה. אני כיהודי לא יכול להרשות לעצמי להיות בנקודה בהיסטוריה שאני רואה טבח כזה קורה ולעמוד מנגד. התחושה הזאת היא שכל כך הרבה זמן להגיד אני קטן, אין לי יכולת. איפה היינו? מה עשינו? למה לא היינו? למה לא עשינו? איך יכולתי שלא להגיע? זאת אומרת, זה מה שהרגשתי היום. שזה הדבר הכי חשוב שיש לי לעשות היום. והיום עבדתי עם אנשים מבוגרים, אנשים שהם ניצולי שואה, שאחת מהאנשים אמרה, זה יכול לקרות לנו, ודיברנו על זה שזה כבר בעצם קרה לנו. לא לדרוש שהעולם יפתור את הבעיות בסוריה, אנחנו צריכים לעשות את חלקנו, ויש לנו מה לעשות, אנשים, כל כך הרבה אנשים נהרגים שמה, יש מה לעשות מחנות פליטים כיום, לדעתי זה אפשרי, אבל צריכים לשים על זה את הדעת. ולדרוש את זה, ובשביל זה אני פה. מה שארצות הברית ורוסיה יעשו, הקול שלנו הוא קטן. מי אנחנו שנגיד להם מה לעשות? לחץ גדול בינלאומי מביא לתזוזות טקטוניות, קטנות, אבל מביא. מה אתם עושים? אנחנו עומדים פה. מה אתם עושים? מה אתם עושים? מה אתם עושים? Europe and America very much are ignoring Arab violence against Arabs. In the Middle East because it's easy to ignore. They think it doesn't affect them. Of course it does. It's obviously the refugee crisis in Europe is part of this. The rise of Daesh, ISIS is part of this. And there will be more if we don't deal with this in a humane, reasonable way. There will be more attacks in the West. נראה לי שהגיע הזמן שהגבולות זה משהו שהוא פסה. כאילו, יש משהו שהוא מעבר לגבולות. יש ברמה האנושית שצריך להתעלות. וזה מה שהייתי מצפה ממנהיגים, מגברים שיעשו. שיתעלו מעל הגבולות האלה. להבין שיש שם אנשים שהם לא האויבים שלנו. הם אנשים שהם סובלים, זה ילדים שעכשיו אני עם כל השכבות האלה, אין להם את כל השכבות האלה, אין להם את המעטפת שתעטוף אותם. וזה, זהו, כאילו, זה מה שאני יכולה לעשות כרגע.